השראה מעבר לים הוא מקבל גם עכשיו, אבל הפעם דווקא מאפריקה, עם סינגל וקליפ חדש שיצא היום וצולם ביבשת השחורה. חדש, תן למוזיקה לדבר. כמו שאתם רואים, הבאנו צלם מתאבר. אנחנו באחד המקומות הכי יפים בעולם. אנחנו מצלמים פה קליפים מלא מלא ריקודים, אח שלי טלנט בזמן איתי. And that's what's up, that's my nigga Jam right there. Yeah, my nigga from Miami. What's up, man? That's how it is, man. לא משעמם פה לרגע, לא משעמם לרגע. That's what it is, man. לפני קצת יותר משנה בתאילנד, נחשפתי שהרגעתי בפוקס לאיזו מסיבה של חבר'ה בעיקר מאפריקה, והמוזיקה ששמעתי שם, הסוג של הקצב, הוא רץ לי בגוף. יום צילומים שני, כל הרקדנים בדרך ללוקיישנים, ולכן מגניב. נפגשנו עם הרקדנים, חלק הגיעו מיוהנסברג, חלק פה מקייפטאון, מכינים את עצמם, עושים חזרונת ועוד רגע הולכים לצלם. יום שני. תן לי, תן לי את הקצב, תיתן לי, תן לי עוד, תן להרים את הבודם, תיתן לרמקול לעבוד, תגיד לי, תן לי, תן לי לרקוד, לא הופכו ציפוליות, למעלה למעלה, דקה לגעת באור, אולמות ענקים, עוד נמלא נמלא, כל החיקויים ותתן, תתן, תתן, נהנה מהמוזיקה, העולם יהנה, ולא יהיה אחד שלא יזוז איתה, תחכה, מדינה, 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 חמש יבשות, מאתגר את הרגש עם חוויות חדשות, אם האש מתפרצת, אני מדליק לנרות, נותן למוזה את המקום וממלא את הפקודות, אז קבל עוד ניסול, לא כמה זה קל ליזום על טריול, לא תלום משוכלל, עולה על המים רוכב על הגל, the way that I like it, supplement. תראו איזה מקום יפהפה ומטורף. הנה, עושים חיים, עושים חיים. אני עם החליפה של הסקיפר, זה גדעון. גדעון שדואג לנו כאן. זה שמה שיושב על היאכטה, the only one, אוהד. קיצר, נורא מעניין פה, תראו איזה מקום יפה. מרינה, קייפ טאון, סבא. מקבלים מנהל ברגע אינטימי עם כלב ים. לא חשבנו שנראה... אני חבר כזה שנים. לא חשבתי שנראה דבר כזה. איזה חמוד! כן. קובי, מה אתה אומר על השחף הזה? זה שחף בר, זה לא שחף ברברה. כן? זה בר, זכר. ראיתי אחד עם אלבורו אדום מקודם. קובי, ביי. יום רביעי של צילומים, דרום אפריקה, אנחנו באזור מטורף שנקרא קייליצ'ה. עושים שטח בגודל של מדינת ישראל שפה לא שקס ופחונים כאלה ועוני מטורף ותודה לאלוהים שנולדנו בעולם שלנו. קייפ טאון זו עיר מדהימה שיש בה מקומות יפהפיים, רוב האוכלוסייה כאילו במקום המתויר יותר בקייפ טאון. הנה זה, הנה נכון? בדיוק, כמו שאתם רואים הכל יאכטות ופרארי ופורשה, ואתה נכנס לקניון, וכל תיק עולה 4,000 דולר, וכל פראדה כזה וזה, כאילו ככה. אבל? בצד השני של ההר, אתה מגיע למקום שקוראים לו קייליצ'ה, שם גרים 2 מיליון חבר'ה כהי אור בעיקר.
ש... חיים בעוני מטורף. מה זה עוני, אחי? מטורף. לא, אבל אתה לא מבין, להיכנס לשם אתה צריך הבטחה, אבל הבטחה לא סתם. זה עוני של סכנת חיים מיידית בכל שנייה, זה עוני של אם יש איזה גופה של איזה חיה בחול, יאכלו אותה כמה ביחד תוך דקה. So I'm here with Vuyo. This is his house in Cape Town. And we're gonna check it out inside. Can we go inside? Check it out. Yeah. From here? This is my house, yeah. Just check it out with the camera. רק אתה שם פליי על איזה מוזיקה, כאילו נפתח להם איזה דלת לאור וטוב. כולם זוהרים, מתחילים לרוץ לך ילדים, כולם מתחילים לרקוד, כולם מתחילים לשיר. הם לא מכירים את השיר, שמעו אותו פעם ראשונה, כבר בפזמון השני, כבר שם, ורקדו. This is my new dancer. South Africa, Kailija. Awe. What's your name, baby girl? Yama. What up everybody? מדהים פה, אנחנו מצלמים דברים מדהימים. אוהב אתכם. Something.